עוד חילות המין האנושי ממשיכים לענות אותי עם שבב הסוסיתא שהם שמו לי בראש בניתוח מוח בכפייה, פה, במרכז הגולגולת מתחת לקרקפת. הם עושים לי פה שוב ושוב גירוי ודקירות וזמזום עוצמתי בתוך המוח עכשיו שאני מנסה לישון, והם עונים ממני שינה הפליצות האלה. הם עושים לי תופת, תופת בתוך המוח שאני מנסה להירדם, שאני ארדם כאילו אל תוך תופת כזה. זה משהו עוצמתי, כמו איזה גיהנום, החיות האדם המטונפים האלה, גסים, גם בהמות גסות וזולים ממך שמם ושם זכרם, תוצרת של סוסיתא. אז אני מונים ממני שינה להנעתם, החיות המטונפים האלה, אני מנסה להירדם, עושים לי תופת בתוך המוח. כאילו שאני רדם לתוך כזה תופת. חיות האדם ממך שימם, לקחתי שתי כדורי שינה והם לא מאפשרים לי לישון. מיום ראשון ב10:30 בבוקר עד עכשיו הם, כל הלילה הם לא אפשרו לי לישון, כל היום. ואותו דבר ביום ראשון מ10:30 בבוקר עד עכשיו הם עושים לי זמזום עוצמתי בתוך המוח, דקירות בגוף, גירוי פה חוזר ונשנה במרכז הראש מתחת לקרקפת, ומונים ממני שינה חיות האדם האלה. ודקירות גם באגב בצד ימין למעלה, שכשאני שם עליהם מגנט אז הדקירות האלה מפסיקות. כל הזמן עושים לי תופת בתוך המוח שאני כאילו ירדם אל תוך תופת, ואחרי זה הם מעצימים את זה בזמן השינה שלי עוד יותר, עושים לי כל מיני דברים פוגעניים במוח ומהירים אותי עם זמזום בתוך המוח, בדרך כלל גם עם זקפה, המתונפים האלה. ימח שמם ושם זכרם, ושאני מתעורר כל המוח שלי צלצולים וזמזומים כמו איזה גיהנום, שאני בקושי שומע גם את הסביבה. ימח שמם, וכמה שאני יותר יושן יותר זמן, ככה העוצמה של הצלצולים והזמזומים במוח יותר חזקים ונמשכים לי יותר זמן, והם בדרך כלל מאפשרים לי לישון 3 או 4 שעות, לא יותר, כל הזמן שאני אהיה במצב של אפיסת כוחות, של עייפות טוטלית, שאני גם אהיה חסר תפקוד, וגם שאני ירדם לתוך הזמזום הזה שהם עושים לי במוח, בזמן שאני מנסה להירדם, כשבמצב רגיל זה בלתי אפשרי להירדם אל תוך כזה זמזום, אז הם גורמים לי להיות כל כך שפוך מהעייפות, שאני ירדם אל תוך כזה תופת, בתוך המוח, כמו איזה גיהנום, ימח שמם, שכל המוח, כל מיני ריצודים, וכל מיני זמזומים, חיות האדם, ימח שמם ושם זכרם, בהמשך לכל מה שסיפרתי, והם עושים לי את זה בכל פעם ופעם שאני יושן, מאז שנת 2016, כבר 6.5 שנים, החיות האלה, ימח שמם ושם זכרם, והשעה 8.46, 19 בדצמבר 2022, ערב יום שני, חג חנוכה. מונים ממני לישון ומענים אותי ומתעללים בי להנעתם. לא מעניין אותי לא מחשב, לא אינטרנט ולא כלום. ימח שמם ושם זכרם, רק אני רוצה לישון, ומונים ממני שינה חיות האדם האלה. מענים אותי ומונים ממני שינה להנעתם. ימח שמם ושם זכרם, בהמשך לכל מה שסיפרתי.